דעו לכם, זה חיים מתוקנים. זה יושר. זה קו ברור, וזה בלי, בלי להיות כל הזמן בתהיות ודילמות, ומה אני אעשה, ומה אני לא אעשה, ואם אני אעשה כך, ואם אני אעשה כך. שואל, ונגמר. אמרנו, על פי השם יחנו, ועל פי השם יסעו. זה כל הכוונות של החיים שלנו. חונה, צריך לחנות, הרב אומר, לפעמים תעצור, תעצור, לסוע, לסוע, לפי מה שאומר, זה מה שיהיה. וזה התורה. וזה הקו המנחה הברור של ההלכה שלנו. מה ההלכה אומרת? זה מה אני עושה. אבל לפעמים ההלכה לא כל כך מסדרת לי עם החיים. מה אם אני אעשה ככה, אז אני אפסיד? אין דבר כזה בעולם. ידעה לך, העיניים שלנו מטעות אותנו. העיניו, קורח שפיקח היה מרה לשטות זו, אינו התעתו. השכל אומר לא להתווכח עם משה רבנו, אבל העיניים מטעות. הוא רואה אפילו בנבואה, הוא רואה ששמואל יוצא ממנו, אבל עינו התעתו, לא חולקים על משה. לא משנה לאן תגיע, אבל לא חולקים על משה. אבל לא חולקים על משה. יהיה לך 800,000 תירוצים, אבל לא חולקים על משה. נגמר. מה התירוצים? מה שלא תגיד, אבל לא חולקים על משה. איך שלא תגיד, לא חולקים על משה. לא הולכים נגד השם, לא הולכים נגד שולחן ערוך, לא הולכים נגד ההלכה. אבל נראה לי שאני ארוויח, אתה תפסיד. מה שנראה לך בעיניים שלך, טעות אופטית. טעות אופטית. הראייה שלך היא ראייה עקומה. אתה לא יודע לראות. התורה, חכמי ישראל, כתבו את ההלכה אז, לכל הדורות כולם, שכל מי שיעשה, בכל הדורות כולם, אפילו שיראה לו צד אחד שהוא ירוויח, אין ספק שהוא יפסיד ממה שהוא יעשה. יראה לו אולי באותו רגע כי ירוויח, בהמשך המציאות הוא יראה שהוא הפסיד, והוא טעה טעות מרה, והוא נפל. אז מה החוכמה? ללכת חס ושלום נגד התורה, נגד שולחן ערוך, נגד ההלכה. לא, זה לא.